כ-12 שנה, זו הייתה לידה מיוחדת במינה. ישבתי בג'קוזי וריחפתי על ענן, ופתאום איזה צירקן. יצאתי באחת לקנות לי סנדוויץ' וגם בקבוק יין, קימו 6, חיכיתי שירדו לה כבר המים. איפה הוא? שאלתי את עצמי אחרי 3. נו איפה הוא? יוצא לה בראש. ופתאום התגלתה תינוקת חשדנית, אך מתוקה. לאחר שנשים הקנת כאן את כולם, היא ריתקה, כך ביססה. את הנועה סטייל, נועה סטייל, הופה נועה סטייל, נועה סטייל. לקחתי את הנועה סטייל, חשבתי מה בו יש. הבנתי יש בו אופי גם חזק וגם עיקש. ישבתי לי, הרהרתי, אם מצליח לחכות לא אוכל להיות כזאת. אמרתי אין מצב, כי יש לה לב ענק עשוי זהב. אין לי סיכוי לרכב על סוס כי אני קצת רפוי. על הקביים שלא נדבר יש לי כאב רגליים, והקווים אותי תמיד נושכים. ופתאום התגלתה לנועה כבר נערה, ולי אמרה אל תתייאש, תהיה עיקש, אני איתך, כאן לידך, ותמיד אעזור לך. עם הנועה סטייל, נועה סטייל, הופה נועה סטייל.